לארץ התחיל ב-1914 לדעתי. צריך לזכור שתל אביב הוקמה ב-1909. אז סך הכל זה ראשית ימיה של תל אביב, כבר הקולנוע היה אמצעי הבידור ההמוני היחיד בעיר, כן? עכשיו, הכרזות הראשונות שעשו, הן היו כרזות שהן לא היו, הן היו נטולות דימויים, כן? הן היו כרזות טיפוגרפיות שלא הוצבו על ידי מעצבים, או המושג מעצב כמובן שלא היה קיים באותם שנים. התופעה של כרזות הקולנוע, שהיא תופעה שהייתה בערך לקרה 5-6 שנים בסך הכל, של כרזות קולנוע צבעוניות, זה היה שינוי גדול מאוד במראה, כי הכרזות לפני זה היו פשוט כרזות שהשתמשו באותיות מעץ, אותיות שגולפות בעץ, א' ב' שלם, כל בגדלים שונים, והם משתמשים בסוג החומרים שקיים במגירות הדפוס, כן, אם זה סימני קישוט, אם זה אורמנטיקה, אם זה... ואיתם היו בונים את הכרזות, שהיו מודפסות בבלט, שזו שיטת הדפסה הפשוטה ביותר, הזולה ביותר, והן היו נטולות, רובן היו נטולות דימויים. בראשית שנות ה-30, בסוף שנות ה-30, היו כבר כמה בתי קולנוע גדולים בתל אביב. זאת אומרת, עדן איבד את המעמד שלו כהקולנוע היחיד, ומתחילה תחרות בין בתי קולנוע כמו אופיר וכמו מוגרבי וקולנוע רינה, גן רינה ואחרים, שתחרות הביאה ליצירת העניין של משיכת תשומת לב של הצרכן לסרטים שהם מציגים. עכשיו, סרט, אורך החיים של סרט בקולנוע היה שבוע. כך שכל שבוע היו צריכים ליצור כרזה אחרת. התחרות הביאה לעניין של לעשות כרזות מצוירות. עכשיו, הכרזות המצוירות הוצרו על ידי כמה אמנים בסך הכל שהיו להם כאילו את הקשרים עם בעלי בתי הקולנוע, הם לקחו אותם לצייר את הכרזות האלה. הם נעשו, הודפסו בשיטה שהיא זרה ביותר, זו שיטת החיתוך הלינול. הצייר היה מצייר, הוא עושה את הסקיצה שלו על נייר, בגודל אחד לאחד, והיו מעתיקים את זה בלינול וחותכים ומדפיסים כל פעם צבע אחר כשחותכים את אותו לוח לינול. עכשיו, התחרות הביאה ליצירה באמת של כרזה כל שבוע וכרזות אחרות, כאשר חלקן גם האלמנט הטיפוגרפי הוא היה מחוץ לכרזה. זאת אומרת, אם הגיליון היה נאמר 70 סנטימטר על 100, או בגבולות 70 סנטימטר על 100, הטיפוגרפיה שהודפסה בבלט הודבקה מעל הכרזה, התחברה לכרזה בהדבקה בדבק. המקור שלהם, של האמנים שעשו את הכרזות האלה, המקור היה מקור צילומי. הם היו מקבלים את הצילומים שהיו תולים בחלונות, בויטרינות, בבית הקולנוע, שמראה סצנות מהסרט. היו בוחרים את הסצנה הדרמטית ביותר, המושכת ביותר, וזה היה המקור שהגרפיקאי, הצייר, האמן, היה הופך אותו לצורה רישומית ולחיתוך לינול. אני לא יכול לומר לך בוודאות, אבל אני מניח שסוכני הסרטים שרובם ישבו במצרים, בקהיר, היו שולחים יחד עם הסרט, היו שולחים דוגמה של הכרזה המקורית שהגיעה או מגרמניה, שתעשיית הסרטים הייתה מאוד מפותחת. כמו שאנחנו מסתכלים על הכרזות האלה, אנחנו רואים הרבה סרטים שהם גרמניים, או מהתעשייה ההוליוודית האמריקאית, שזה היה לשני המקורות לקולנוע באותם שנים. הטכניקה של חיתוך לינול היא לא מאפשרת להיכנס לדקויות מאוד. גם צריך לזכור שהמהירות של העבודה כאן היא הייתה אלמנט מאוד מכריע לגבי התוצאה. כי
כל שבוע היו צריכים לעשות כזה אחרת ולהדפיס אותה. הבידול כמעט ולא היה קיים בין הכרזות. אבל התוצאות שאנחנו רואים, זה באמת, לדעתי, זה מאוד ייחודי. אני לא מכיר בתרבויות אחרות שימוש כזה בלינול, כי הלינול היא שיטת הדפסה מאוד פרימיטיבית. בעיקר השתמשו בה לחיתוכים אמנותיים, השתמשו גם להדפסת כרזות, כשהם צריכים להדפיס כרזות זולות, הלינול היה מאוד מפותח, כאן היה בית מלאכה של צבי ברגמן, שהוא היה גם חותך אותיות וגם היה מדפיס בלינול. חותך אותיות זה כלומר, אני מדבר על אותיות מעץ, כן? והשיטה השנייה, שהשיטה יותר מפותחת, היא שיטת ההדפסה הליטוגרפית. ואם אתם שואלים אותי, נאמר, על ההבדל בין הכרזות, נאמר, שנעשו בארץ ישראל באותם שנים, בין כרזות שנעשו באירופה או בארצות הברית, זה העניין הזה שיטת ההדפסה. השיטה הליטוגרפית היא מאפשרת לעבוד בהרבה צבעים. היא מאפשרת להעביר, היא לא מאפשרת, עדיין לא אפשרה להעביר צילום, כן? אלא היא מצליחה להעביר רישום. כמעט ולא היה את השלב ביניים הליטוגרפי? זאת אומרת, לסרטים? כן. לא היה בכלל. בכרזות הראשונות, כשאתם מסתכלים על כרזות טיפוגרפיות, נאמר של קולנוע עדן כאן, אז השימוש באותיות, בפונטים, מה שאתם קוראים גופנים, הוא באותיות שבעצם הן אותיות מסורתיות. זאת אומרת, זה כתב ספרדי, זה כתב שמושפע מכתבי קודש, ומהפכת השפה העברית הביאה בעצם ליצירת אותיות סנסריפיות. והאותיות האלה, מה שנקרא חיים, אהרוני, כן? כל סוג האותיות שצמח בשנות ה-30, חלקו הגיע כמובן לשימוש בכרזות הלינול, כי צריך לזכור שאת לא יכולה לחתוך אות סריפית בלינול, הרבה יותר פשוט לעשות קווים ישרים לחתוך ולהוציא ולהדפיס. יש לפעמים תחושה שהאווירה של הכרזה המקומית היא מאוד שונה מזו של הסרט עצמו ושל הכרזה שנעשתה בחו"ל. יפה, כדי למשוך אנשים. אז כפי נראה חלק מהדרישות של בעל הקולנוע, שגם היה מכתיב את את הדרישות שלו לאותו צייר של הכרזה. ולא תמיד שמר על האופי של הסרט המקורי, כן? למה בעצם זה היה? למה זה דח? אני לא יודע למה זה דח. אני לא יכול לומר את הסיבה המדויקת, ידע. אני חושב שב-1935 הוקמה התאחדות בתי הקולנוע. כבר היו מספר בתי הקולנוע רב בתל אביב, והיו כבר לא השלושת הראשונים, ארבעה, היו כבר יותר, והחליטו להפסיק את התחרות על ידי יצירת כרזות אחידות לבתי הקולנוע, שכל כרזה כאן. הגיליון היה מחולק, אתם יכולים לראות את זה בקטלוג התערוכה שעשיתי, אז יש צילום שמראה את לוח המודעות, שהוא פשוט רואים כרזה גדולה, שמורכבת משתי יחידות ודאי, כאשר היא מחולקת לחלונות, שכל חלון קיבל בית הקולנוע בדיוק באותו גודל, לפרסם את שם הסרט שהוא מציג ואת שעות ההצגה כמובן, השחקנים, כל האינפורמציה. רוב האנשים היוצרים האחרים הם באמת נעלמו. כשהפסיקו לעשות הכרזות האלה, הם נעלמו. במקום הכרזות האלה עשו את הבדים המצוירים הגדולים ששמו בחזית בית הקולנוע. הבדים האלה היו מצוירים, עליהם היו מצוירים ביד כרזות כאילו ענקיות, שם הסרט והדמויות, הכל הפך להיות רק בנקודת המכירה בעצם בקולנוע עצמו. אני לא יודע מה עלה בגורלם של אלה שהם היוצרים שמוזכרים במחקר שלי.